צריכה קודם כל לדבר. טוב, כי הוא משרק המוקרקים. הוא משרק המוקרקים. אני... אני רוצה לדבר, כתיבה להשפיחה, כתיבה להשפיחה. חצץ. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. יש כפילות בפסוק. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. מה היה חסר אם היה אומר? וישב יעקב בארץ כנען. אני לא יודע, כתוב בפרשה הקודמת שיעקב בא למקום ויבוא יעקב שלם. יעקב הגיע למקום שיצחק, למקום שיצחק היה שם. אז אני יודע כבר שיעקב היה בארץ מגורי אביו. אז הוא אומר, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. יש כמה פירושים על הפסוק הזה. נראה לי ששנה שעברה אמרתי פירוש של מהרי אסד. יעקב אבינו פחד מעשיו, בגלל שהיו לו שני דברים. דבר ראשון, היה לו מצוות כיבוד אב ואם. זו המצווה שהוא פחד מעשיו, שהיא יכולה להגן עליו. ודבר שני, היה לו את ארץ כנען, מצוות יישוב ארץ ישראל. אז אומר הפסוק, וישב יעקב, כשיעקב הגיע לארץ כנען, אז יעקב ביקש לשבת בשלווה, הוא רצה לשבת היום רגוע. למה? עד היום הייתי דואג מעשיו, כי יש לעשיו את שתי המצוות. גם שהוא עומד ליד אבא שלי, ליד יצחק, וגם שהוא בארץ ישראל, בארץ כנען, יש לו מצוות יישוב ארץ ישראל. אבל פה עכשיו וישב יעקב, אני רוצה לשבת בשלווה, למה? כי אני פה בארץ מגורי אביו, וגם בארץ כנען. יש לי את שתי המצוות האלה, אז אין לי יותר מה לדאוג מעשיו. זה... אמר יסד אומר את זה. זה שיעקב יושב בשלווה. אבל, כן. אבל, השייח הקדוש אומר, פלא פלאות. אומר, בוא ותראה כמה אדם צריך לתת את כל נפשו ואת כל הכוחות שלו להשקיע בשלום ביתו. שהבית שיהיה שלום בחילו של בעל וארמנותיו. אומר, תראה, יעקב אבינו, יש רשימה ארוכה של אלופי עשיו בסוף הפרשה הקודמת. מכל אלה עדיין לא פחד. וישב יעקב, מבקש לשבת בשלווה. יעקב אבינו בסוף הפרשה הקודמת אומר לשמעון ונביא אחרתם אותי, להבישני ויושב הארץ, ונאספו עליי ויקוני ונשמדתי אני וביתי, אחרי המעשה של שכם. לא היו לו פה שכנים טובים, כולם יוסנים אותו. ואף על פי כן, וישב יעקב. כל אלה השדים שלו שמסביב, עדיין וישב יעקב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. עדיין יעקב רוצה לשבת, עדיין יהיה יישוב טוב, הוא עדיין יהיה מיושב. אתה יודע מתי יהיה לו, אוי ואי, מתי החורבן שלו מתחיל? אלה תולדות יעקב יוסף. כשמהבית, כשמבפנים, אז התחילה הקנאה והשנאה בין האחים, אז 22 שנה הוא ישב, עבד, בוכה על יוסף הצדיק. כל הצרות שלו לא נחתי ולא שלבתי. ויבוא רוגז. זה... תראה כל כך הרבה שונאים מסביב. כשמבפנים הם מאוחדים, הכל בסדר. הם לא יכולים לו. אבל כשמבפנים התחילה הקנאה והשנאה, זה יותר גרוע מכל האלופי עשיו, ומכל יושבי הארץ שרצו לאכול אותו. תראה כמה האדם צריך לתת את הדעת, כמה אדם צריך לתת לדעת איפה לתת את הכוח, קודם כל שלום ביתו. נר שבת ונר חנוכה, נר שבת עדיף, שלום ביתו עדיף, שלום בית, שלום בית, אם אין שלום בבית אז אוי ואבוי. הארי ז"ל, לפני שהוא נפטר, אז כתוב שהארי ז"ל קרא לכמה מהחבורה, כמה מהתלמידים שהיו משמשים לפניו, ואמר להם שהם יתבודדו, הם יהיו בנפרד ויהיה מקום מיוחד לנשותיהם, לנשים שלהם ולטף, לילדים, אבל הם יהיו בהתבודדות שבוע שלם, יושבו וילמדו. וקרה פעם שנפלה קטטה בין הנשים, ככה אומרים, נשים נזיקים. נפלה קטטה בין הנשים והם רבו ביניהם
וכשהבעלים חזרו לבית, אז הם סיפרו להם, ואז התחילה קטטה בין התלמידים גם כן. כל אחד, אשתו אומר לו ככה, אתה, אשתך אומר ככה לאשתי. אז האריז"ל אמר למערכו, לרבי חיים ויטל, תדעו לכם, כל זמן שאתם בשלום, אז מלאך המוות לא יוכל עליהם, השטן לא ייכנס לפה. אבל אם אין שלום, השטן ייכנס לפה. וזה לא עזר. ליל שבת אמר מערכו, רבי חיים ויטל, הוא ראה את האריז"ל יושב ופניו עצובות. שהוא ככה עם פנים נפולות. אז הוא שאל אותו, רבנו, למה אתה ככה עצוב? הוא לא היה רגיל לזה, שהאריז"ל יושב ככה בעצבות. אז הוא אמר לו שהוא ראה את הס"מ שאמר, גם מלככם, גם אתם תיספו. ולא עברה תקופה, והאריז"ל נפטר לבית עולמו. אומר, וכל זה גרם, מה גרם? הפירוד שהיה, אמר לו, כל זמן שלא היינו בפירוד, שלא נכנסה המחלוקת בינינו, אז השטן לא יכל להיכנס. השטן עשה את המחלוקת בינינו, נכנס. זה עכשיו עושה פה מה שהוא רוצה. כמה קשה המחלוקת, מחירים הכל חלקה טובה. לצערנו הרב, זה אדם צריך לתת את כל כוחו. כתוב בהמשך, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקוני הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. יעקב אבינו, כתוב וישראל אהב את יוסף. לא כתוב כאן ויעקב, וישראל אהב את יוסף. הפסוק מעיד שמה שיעקב אהב את יוסף זה היה בישרות. היה ביושר, היה כמו שצריך. ומה שנראה בעינינו שכביכול נגרמה תקלה ושהאחים שנאו אותו, כל זה הקדוש ברוך הוא סיבב, כי הקדוש ברוך הוא רצה שיעקב אבינו ירד למצרים, שיוסף הוא יקדים לבוא לפני שיעקב יבוא, הוא יכין כבר את הקרקע. הכל זה כבר היה מהלך מחושבן מראש שהקדוש ברוך הוא סידר. וישראל אהב את יוסף, כי בן זקונים הוא לא. ועשה לו כתונת פסים. אומר רש"י, מה זה בן זקונים? בני זקונים, דומה בר חכים. גם בר חכים. בן זקונים, מלשון זקן, זה קנה חוכמה. וגם זיו יקונים. התואר, הפנים של יעקב אבינו כמו יוסף הצדיק. כמו יצחק ואברהם. שני הפירושים, שניהם אמת. יעקב מסר ליוסף הצדיק את כל מה שהוא למד בבית שבע עבר, את כל התורה שלו שהוא למד, הוא נתן ליוסף הצדיק. למה הוא נתן ליוסף הצדיק את כל הכוח של התורה שלו? יעקב צפה ברוח הקודש שיוסף הצדיק עתיד להתגלגל, לרדת למצרים, עלול להתנסות בניסיון הקשה הזה שהיה בסוף הפרשה, עם אשת פוטיפר. יעקב ידע את זה. מה יש לאדם שיגן עליו מכל הניסיונות של יצר רע? זה הכוח של התורה. הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלים. אם אתה עוסק בתורה, אין אתה נמסר בידו. אם אין אתה עוסק בתורה, אתה נמסר בידו. בכוח מה יוסף יכול להינצל מיצר הרע? רק בכוח התורה. עכשיו, הגמרא אומרת, במסכת בבא מציעא, דף פ"ד, שהיופי של יעקב אבינו היה כמו היופי של אדם הראשון. תגיד לי, למה יוסף נתנסה בניסיון הזה? אלא שהוא היה יפה תואר. כתוב, ויהי יוסף, יפה תואר ויפה מראה, מיד, ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אש את אדוניו ואת עיניה. כל הניסיון של יוסף היה בגלל שהוא היה יפה תואר. יעקב אבינו ראה שיוסף, זיו היקונים שלו דומה לשלו, שהוא יפה תואר, אז הוא ידע, צפה ברוח הקודש, שהוא עלול להתנסות בניסיון הזה, אז מה הוא עשה בר חכים מולה? הוא עשה אותו אז בן זקונים, זקן, זה קנה חוכמה. בכוח של התורה אתה יכול להינצל. אם אין תורה, בן אדם לא יינצל. התורה היא התרופה ליצר רע. ועשה לו כתונת פסים. אז ידוע שאומרים פסים, זה ראשי תיבות פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים. יוסף הצדיק נמכר 4 פעמים. עבר 4 גלגולים. למה הוא עבר 4 גלגולים? תראו איזה חשבון. יוסף, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. יוסף היה מביא דיבת האחים. מה הוא היה אומר על האחים?
הוא היה אומר שהם קוראים לבני השפחות, מזלזלים בבני השפחות, קוראים להם עבדים. כמה בני השפחות היו? ארבעה. ארבעה בנים. שניים לזלפה, שניים לבלהה. על כל אחד מהם היו אומרים שקוראים להם עבדים. כנגד זה נמכר יוסף ארבע פעמים, לתקן ארבע פעמים, כנגד ארבעה בנים. עכשיו, יוסף היה אומר שהם אוכלים עבר מן החי, ויוסף אמר שהם תולים עיניהם בבנות הארץ. ככה יוסף חשד בהם. תראו, מידה כנגד מידה. כתוב שיעקב אבינו שלח את יוסף. אומר לו, לך ויש לחכה עליהם, הלא אחיך רועים בשכם, לך ויש לחכה עליהם. ויראו אותו מרחוק, והתנכלו אותו לעמיתו. בטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו לעמיתו. כשיוסף מתקרב, אז הם אומרים, הנה בא לך לראות על הזה בא. ועתה, אנחנו נהרגעו, ונשליחו לאחד הבאות. המדרש אומר, והתנכלו אותו לעמיתו, מה זה? לשון נחלות, נחלים, היה פה איזו ערמומיות. שהם שיסו בו את הכלבים. שיסו בו את הכלבים. מה הם רצו לשסות? מה הם רצו לרמוז בזה? האחים אצלהם הכל היה מדוקדק. הגמרא אומרת בפסחים, שמי שמדבר, מי שמוציא שם רע, ראוי להשליחו לכלבים. כתוב, לכלב תשליחו אותו, מיד צנוך לזה, אל תישא שם עכשיו. אל תשת ידך עם רשע. אז לכלב תשליחו אותו, אל תישא שם, לא תישא שם עכשיו. זה מוציא שם רע. מי שמוציא שם רע צריך להשליך אותו לכלבים. אז הם אמרו, בואו אנחנו נשסה בו את הכלבים, נזרוק עליו את הכלבים, ומיד הכלבים יאכלו אותו. עכשיו הכלבים יאכלו אותו בעוד שהוא בחיים, אז מה הוא אומר עליהם? עבר מן החי? הנה הם יאכלו אותו, הם ינשכו אותו כשהוא בחיים. הם יהרגו אותו, אנחנו נגיד ליעקב, ידענו אל תהיי בו, אז מה אתה רוצה? ויעקב יבין מזה שהכלבים נשכו אותו, יעקב יבין שמה שהוא קיבל את הדיבה זה לא היה, זה לא היה בסדר. אז לכן הם שיסו בו את הכלבים. עוד חיזוק, כל בני ישראל לא אחד כלב משונו. מי שבני ישראל פתח את פיו, דינו כלב. נכון. מה שאתה רואה שמה שהוא עשה זה אשת. אבא מלאכי, שחון ותלוי להם בארץ. יפה. עכשיו, הם שיסו בו את הכלבים. תראו, שלוש פעמים כתוב וימצאהו איש. כתוב וימצאהו איש והנה תועה בשדה. ויאמר לו האיש, מה תבקש? ויאמר האיש, נסעו מזה. כן, ויאמר האיש, נסעו מזה. מי זה היה האיש? זה היה שלושה מלאכים. אז אולי? שלושה מלאכים, ככה בזוהר הקדוש כתוב. אבל רש"י כותב, זה היה מלאך גבריאל. איפה רש"י יודע שזה היה מלאך גבריאל? אומרים, איפה? כתוב, בפרשת וישלח כתוב, ויאבק איש עמו, עד עלות השחר. השישה אומר, זה היה שרו של עשיו. מאיפה ראש זה? איש. איש זה גימטריה, שרו של עשיו. פה כתוב, וימצאו איש והנה תועל בשדה. ואומר לו, האיש, מה תבקש? אומר את החי הנכי מבקש, אגיד ענה לי, איפה הם רעים? מי גילה לרש"י שאיש פה זה גבריאל? איש שם זה שרו של עשיו. מאיפה ראש יודע את זה? אומרי, שפעם, הדברי החיים מצז, הלך לאסוף צדקות. הולך למקום למקום. הגיע פעם לאיזה עשיר אחד, אמר, אבל אני צריך את עזרתך. אומר לו, לא, אין לי זמן, אני אעסוק בזה, אני אעסוק. אמר לו, טוב, אל תיתן לי, אל תעזור. אבל בוא תשמע חידוש. אמר לו, חידוש לא עולה כסף, מוכן. אמר לו, תראה, כתוב אצל יעקב אבינו, שהוא נאבק, ויאבק איש עמו. רש"י אומר, שרו של עשיו. איפה רש"י אומר, שרו של עשיו? וימצאהו איש אצל יוסף, כתוב, וימצאהו איש גבריאל. מי אמר לרש"י? אמר לו פשוט. כתוב שיעקב אבינו אחרי שהוא נאבק, אז המלאך אומר לו, שלחני כי עלה השחר. אומר לו, לא אשלחך, כי אם ברכתני. ואומר לו, תשלם, אני ממהר, אני צריך ללכת להתפלל שם למעלה. אז הוא אומר לו, תראה. לילה שלם, יש זמן למלאך הזה להיאבק עם יעקב, יש לו. להיאבק יש לו זמן. אני אומר לך, תברך אותי, לא, אין לי זמן, אני צריך ללכת. זה רק שרו של עשיו יכול לעשות את זה. גבריאל, שהוא גם כן משר לקדוש ברוך הוא, ובכל זאת, וימצאו איש בשדה, הנה תועה בשדה, והוא אומר לו, יש לו עוד זמן להגיד ליוסף, מה תבקש? אני אעזור לך.
זה ודאי לא סבא של עשיו. זה ודאי גבריאל המלאך. למי יש זמן, עם כל העיסוקים שלו לעזור, זה גבריאל המלאך. סבא של עשיו, להיאבק יש לו זמן. לעזור לך לא יהיה זמן, אפילו לברך אותך לא יהיה לו זמן. אבל הוא אומר, כתוב שהמלאך גבריאל ליווה את יוסף. כשהם ראו אותו מרחוק, אחרי שהם שלפו עליו את הכלבים, אז הם אומרים, הנה בעל החלומות הזה בא. בזוהר הקדוש כתוב, גבריאל הוא בעל החלומות, הוא המלאך שממונה על החלומות. אז הם אומרים, איש לאחיו, אתה יודע למה הכלבים לא אכלו אותו? כי בעל החלומות הזה בא. גבריאל הולך איתו, הכלבים ראו את גבריאל, לא עשו לו כלום. אז עכשיו אתה יודע מה צריך לעשות לו? לכו ונהרגהו, נשליחהו אל אחד הבורות. הרי הניסיון שעשינו לכלבים והכלבים לא פגעו בו לרעה, זה לא אומר כלום. אז בואו נזרוק אותו לאחד הבורות. אז הם הפשיטו את יוסף, את כתונתו, את כתונת את הפסים אשר עליו. זורקים אותו לבור, והם ידעו שבבור יש נחשים, ואז הם אמרו, תראה, הנחש, הוא הרי דיבר לשון הרע. הנחש כתוב, הגמרא בערכין אומרת, שהנחש נפרע ממספרי לשון הרע. למה? הנחש אין לו יתרון, אין לו הנאה במה שהוא נושך. גם מי שמספר לשון הרע, אין לו הנאה במה שהוא מדבר לשון הרע. הנחש נפרע ממספרי לשון הרע. והנחש הוא גם כן תנה עיניו בחווה. הוא הרי ראה את חווה וחמד אותה. אז הם אמרו, יבוא הנחש שהוא צריך להעניש את המספרי לשון הרע. והנחש הוא זה שנכשל שם, הוא תנה עיניו בחווה, והוא ייפרע מיוסף שדיבר עלינו לשון הרע, ואמר עלינו שאנחנו תולים את עלינו בבנות הארץ. מידה כנגד מידה. זרקו אותו לבור, אבל גם בבור כתוב שהנחשים לא עשו לו כלום. ואז יהודה אמר להם, תראו, הכלבים לא עשו לו כלום, הנחשים לא עשו לו כלום. הדבר האחרון שעוד נשאר, זה במה שהוא אמר לנו שאנחנו קוראים לבני השפחות עבדים, ומה שאנחנו מפחדים מהחלומות שלו שהוא יהיה עלינו מלך. בואו נפתור את שני הדברים האלו. בואו נמכור אותו לישמעאלים. כתוב שיעברו אנשים מדיינים, סוחרים. עברו כמה אנשים, והם מכרו אותו 4 פעמים. 4 פעמים הוא נמכר כדי לתקן את המחירה, את מה שאמרנו מקודם, מה שהוא קרא לבני, מה שהוא אמר שהם קוראים לבני השפחות עבדים, ומה שהוא, מה שאנחנו מפחדים שהוא יהיה עלינו מלך, יכול למכרנו לישמעאלים. אצל הישמעאלים הרי יש כלל שהעבד לא עולה לגדולה. אז בוא נמכור אותו לישמעאלים. נמכור אותו לישמעאלים ואז נתפטר מכל הצרות האלו. ככה אמר להם יהודה. הוא גם אצלנו. תחת שלוש עבדה ארץ ותחת 4 לא יכול לצייך, נכון? חמם פחדי לתינוק. אחר. אפשר. נקלו אותו לעמיתו, אבל תראו איזה דבר מעניין. האחים, אחרי שכל המעשה הזה, לוקחים שעיר עזים, מביאים ליעקב, הקרנה, הקטונת מלכה היא אם לא. ככה אומרים. ככה באים לאבא להגיד לו, הקרנה, קטונת מלכה. ככה אומרים, הקרנה. קודם כל אומרים, שמע, היה תאונת דרכים. הוא בטיפול נמרץ. אחרי כמה שעות מצלצלים. שמע, המצב אנוש, הרופאים כבר מרימים ידיים. אחרי כמה שעות, ברוך דיין האמת. קצת ככה, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. לא באים ככה, אם בגד, הקרנה, קטונת מלכה, לא, ככה באים. האחים ידעו יסוד, האחים ידעו. אם אתה תיתן יישוב הדעת, רגע אחד תיתן יישוב הדעת ליעקב, הוא כבר ידע איפה הוא, והוא יביא אותו בחזרה. הוא יביא אותו לפה בכוח של התפילה שלו, הוא יכול להביא אותו לפה. אתה רוצה שיעקב לא ידע איפה הוא? בשנייה אחת תגרום לו סילוק של רוח הקודש, שהוא לא יוכל אפילו להתפלל, ואז וזהו. ואם אין לי יתנחם, אז הוא לא ידע איפה הוא. אם יהיה ליעקב יישוב הדעת, אז הוא ידע איפה הוא. הוא יביא אותו, הוא יחזיר אותו, הם לא רוצים שהוא יחזור. בשביל זה ככה הם עשו. ולאף על פי כן, כתוב בספר צרון המור, של רבי אברהם סבא, הוא היה אבא של חמים של מרן בית יוסף, ממגורשי ספרד. הוא אומר,
כוח התפילה של יעקב אבינו גרם שיוסף לא ילך מדחי אל דחי. הוא אומר פלא, הוא אומר שיוסף, עם כל המחירות של סוחרים, מדיינים, פוטיפר, הוא יכל להתגלגל הלאה, הלאה, להתגלגל עוד גלגול ועוד גלגול, ואז הקדוש ברוך הוא יכול להחזיר אותו בחזרה למצרים כשהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל מבחינת הגלגולים, יוסף היה יכול להתגלגל עוד. נו, ומה קרה? אומר, הכוח של התפילה של יעקב אבינו, זה גרם שיעקב אבינו, שיוסף לא ימשיך להתגלגל. אין תפילה שהולכת למטלה. בן אדם שמתפלל, יש בנק של תפילות שהקדוש ברוך הוא שומר את התפילות שלו. גם מה שבעיניך נראה כאילו התפילה שלי לא עזרה כלום, יעקב יושב 22 שנה מחכה, איפה יוסף? איפה יוסף? איפה יוסף? יוסף היה יכול להיות היום בהולולולו, ואתה בכלל לא היית יודע. והתפילה שלך עזרה שיוסף לא ימשיך להתגלגל. וימאן להתנחם. וימאן להתנחם. למה יעקב ימאן להתנחם? הגזירה על המת, שישתקע. השנה ראיתי דבר חדש. הרי יש... מאיפה יעקב אבינו יודע שהוא מת? יעקב, בשם הרמה, הרמה כתב את זה. הרמה, רבי משה איסרליש. הוא אומר, יעקב אבינו חיכה שנה. אחרי שנה, הוא ראה שעדיין לא נשכח לו מהלב. אז הוא אמר, אולי עכשיו הוא מת, ואז עוד שנה אני אשכח ממנו. חיכה עוד שנה. אחרי שעברו את בית חודש, הוא ראה שעדיין לא נשכח. אז הוא אומר, וואו, אז אולי עכשיו הוא מת, ואז ייקח לי 12 חודש בשביל שנשכח ממנו, ואז, וכן על זה הדרך. ככה 22 שנה, כל שנה הוא חושב, אולי עכשיו הוא מת, וייקח לי בית חודש לשכוח ממנו. אולי עכשיו הוא מת, עוד, וכן על זה הדרך. אבל תשמעו פשט, וימאן להתנחם. יעקב קרא ליוסף, אומר לו ליוסף, לך ויש לחכה עליהם, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן. אבל מה, יעקב יודע, האחים שונאים את זה, האחים שונאים אותו. מה, אתה לא מפחד לשלוח אותו? לא. תראה, יש מצוות כיבוד אב. הוא צריך ללכת לכבד אותי. אבל יעקב ידע, יש מחלוקת. אבא רשע צריך לכבד אותו או לא, להלכה צריך לכבד. גם אבא רשע צריך לכבד אותו. אבל יש אומרים, אם זה אבא רשע, לא צריך לכבד אותו. אז יעקב חשב כל הזמן שהוא צדיק. אז הוא אמר, אני שולח את יוסף. יוסף, שליח מצווה. שלוחה מצווה עליהם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזרתם. תלך עד תפחד. אבל כשיוסף הלך ולא חזר, זאת אומרת שאני לא צדיק. אם הייתי צדיק הוא שלוח מצווה, כי הוא הולך לכבד אותי. אם הוא הלך וכיבד אותי וקרה בנזק, זאת אומרת, זה לא מצווה לכבד אותי, אז אני לא צדיק. אז הוא ימאן להתנחם על עצמו. יעקב פחד על עצמו, אני לא צדיק. זה אדם שכמה שהוא יעשה, אבל הוא תמיד דואג על עצמו. הוא לא יתלה את האשמה בשני. אני לא טוב. אני שמעתי סיפור ונסיים בזה. היה איזה אדם אחד, אברך אחד בבני ברק, שבת בבוקר, פותח את המקרר, לפני התפילה, ומסתכל, רואה שם איזה עוגה קצפת ככה, והיצר הזה בפנים. לא תאכלו על אדם, אסור לאכול לפני התפילה. לא, אבל מי שליבו חלש, זה עזור לו להתפלל. מלמוס. מלמוס, ודאי, מצווה לאכול. מה? האדם עתיד ליתן את הדין על דבר שהוא יכל ליהנות ממנו ולא נהנה. תאכל, מה? ויצר הרע ככה, איך אומרים, יצר הטוב בא פעם אחת. אם אתה רוצה לדעת מה יצר הרע, מישהו נודניק זה יצר הרע. מאיפה יודעים? פרשה שלנו, והיא כתברה אליו יום יום, יום יום. היא עוד באה בתור יצר הטוב. מה, ראתה עתידים לצאת בנים? והיא כתברה אליו יום יום, יוסף יודע, לא לשמוע אליה, זה יום יום זה נודניק יצר הרע. יצר הטוב, הוא בא עם ספרה טובה. מי שבא עם ספרה טובה, הוא לא צריך להיות נודניק. יש הרבה חכמים שיקנו את הספרה. אבל יצר הרע, הוא בא עם שמטס. לבוא עם שמטס, מי יקנה שמטס? צריך למצוא איזה פטי מאמין, שיקנה את השמטס. לא, אבל הוא לא כזה פטי, אז צריך לעשות לו שטיפת מוח, תקנה. תקנה את השמטס הזה, אתה תהנה, זה שמטס. אל תסתכל עליו בפנים, תסתכל עליו בחוץ, זה שמטס רק מבפנים, בחוץ זה לא שמטס. והיא כדברה עליו יום יום, יצר רע הוא נודניק. זה סימן לדעת. אתה רוצה לדעת מי יצר רע? תראה מי נודניק, זה יצר רע. טוב, אז הוא ככה.
לאכול, לא לאכול. בסופו של דבר הצלחת נגמרה. הצלחת נשארה ריקה. זה היה שבת בבוקר. מוצאי שבת שמרו, הסטייפלר נפטר. זה היה, הסטייפלר נפטר בליל שבת. הוא פוגש את החברותא שלו, אז הוא אומר לו, תראה מה זה. כל זמן שהסטייפלר היה, סטייפלר, זה עוצמה של רוחניות. הייתי יכול להתגבר על התאוות שלי, לא הייתי אוכל לפני התפילה. רק הסטייפלר נפטר, תראה איזה רוחניות הסתלקה מהעולם. לא יכלתי להתגבר. אז הוא אומר לו, אתה שייטה, אתה טיפש. אתה, אין לך ממי לקלוט את היצרים שלך, אז אתה אומר, הסטייפלר הלך לעולמו, הסטייפלר אשם. אתה אשם, לא הוא. רק לא מצאת מישהו להלביש עליו את התיק, אז אתה אומר, תראה, כל זמן שהוא פה בעולם, אז יש מישהו שיגן עליי, הוא הלך. זה יעקב אבינו, וימהן להתנחם, הוא ממהן להתנחם על עצמו, אני לא צדיק, בשביל זה יוסף לא עזק ידודיו. ברוך ה' לעולם, אני אומר, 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 אני א